השונה הוא אני. כתבה ריקי זקן. מחר נהיה שונים, כי השונה הוא אני. מחר נהיה קצת אחרת, קצת שונים מאתמול. מחר אולי נרגיש אחרת, וזה בסדר, כי היום הגיע בוקר אחר. מחר כמו היום, נתפלל להתעורר. אם היה פחד, נלמד לשחרר. אם פרקנו, ננסה לחבר. אם חם מדי, אז מעט נקרר. מחר נתפלל להתעורר שלמים, שנמצא את אשר אנו מחפשים, ונחייך לזה המביט עלינו בראי. כי אנחנו לא שקופים, אנחנו לא שפופים ולא כפופים, אנחנו יפים, אנחנו אלופים. מחר אולי נטעם טעם אחר, נבין פחות או יותר, נגלגל אותו על הלשון, אולי נלך איתו לישן, ומחר ננסה להבין את מה שלא הבנו היום. נוסיף ונחסיר, נכפיל ונחלק, ננסה למצוא מכנה משותף ולהפוך כל שבר לשלם. נקרא את המחזה, נמצא את הגיבור הראשי ונבדוק שהוא לא מתחזה. נלמד להתחבר לעלילה, מעניינת או פחות. נגיע לרעיון המרכזי, לפחות. אולי יהיה מותח, אבל הסוף תמיד שמח. אולי לגיבור שמצאנו יש חבר אחד טוב, והחבר הזה הוא גיבור בעצמו. גיבור שמתגבר כי הוא זוכר, מה שהיה אתמול נגמר, הגיע מחר. ומחר נתעורר מעט אחרת, קצת שונים מאתמול. מחר אולי נרגיש אחרת, וזה בסדר, כי היום הגיע בוקר אחר. מחר נהיה שונים, כי השונה הוא אני. אנחנו לא שקופים, אנחנו לא שפופים ולא כפופים, אנחנו יפים, אנחנו אלופים.